להגיד לי מה זה צורית? זה של קהילתי. צורית זה צמח פולנט, שיש לו מינים רבים, והוא צומח בעיקר על ההר. הנה, יש לי את המינים שלו. ומי גר פה? יש כאן 75 משפחות שבאים מכל רחבי הארץ. תבוא עוד חצי שנה, היו פה קרוב ל100. תראה, אנחנו מאוד מתפתחים. ואיפה אתה גר? אני בנשר. אנחנו מחפשים מקום נקי יותר וקרוב יותר לטבע. מה יש לכם להציע בצורית? בואו נראה לו. יאללה, בואו. יאללה. לפני 12 שנה הגיעו 13 משפחות לבתים זמניים ולהר חשוף לגמרי. כל משפחה בנתה בית בשיטת בני ביתך, והמועמדים נכנסו לבתים זמניים. המשפחה גרה במבנה הזמני, אמורה תוך 3 שנים לסיים את ביתה החדש ביישוב הקבע ולעבור אליו. יש לצורית גם תכנון בנייה, שלפיו צריך שלא יהיו בתים גבוהים מדי, ושבין בית לבית יהיה רווח סביר. וחוץ מבתים, אוויר ונוף, יש עוד משהו? הדבר שאנחנו הכי גאים בזה הנוף האנושי. פועל ובנוי על התנדבות ופעילות ציבורית וועדות. יש ועדת נוער, ועדת בינוי, ועדת נוי, ועדת קליטה, ועדת חינוך וועדת תרבות. האחראית על כולם המזכירות, ועד ההנהלה. ועד ההנהלה מנהל את היישוב, אך הוא חייב להביא החלטות חשובות לאספת חברים. אחרי האספה עולים ההצעות להצבעה בקלפי. וכך יש אפשרות לכל אזרח ביישוב להצביע ולהשפיע. יש אצלנו גם מוסדות חינוך, גן, תיאטרון, אפילו תינוקייה. אמא שלי חוזרת ב4, ואני נשארת פה לארוחת צהריים ולמנוחת צהריים. נכון, קטלי? נכון. לא קטע. אמא, אני צריך פיפי. אמא. לא חשוב, לא רציתי. שלום, אני רואה שיש לכם אורח. רק רציתי לדעת מתי יש פה רופא. אנחנו כאן 2 אחיות ופותחות את המרפאה 3 פעמים בשבוע. מדי פעם מגיע לנו רופא. אצלנו האחות היא גם חצי רופא. בואו נעבור לסיפורים בריאים יותר. רוצה לדעת על היישוב, יש לנו משהו בשביל. בכל יום שישי יש לנו עיתון מקומי, צוריתון. לדורית ומוטי נולד תינוק. בצוריתון תמצא את כל המידע, מה קורה, מה אמור לקרות, דיווחים מזכירות, ימון ילד, תורנות שמירה. שמירה? מי שומר? מתי שומרים? כמה שומרים?
משגב מ-13, משגב מ-13, בדיקת קשר, עבור. אצלנו יש 2 משמרות בלילה. לכל גבר רוצה לשמור אחת לחודש בערך. עדיין לא הבנתי מה זה יישוב קהילתי. מה הסיפור שלכם? אני לא סתם באתי לך, אני רציתי להראות לך בדיוק מה זה יישוב קהילתי. כל הכבוד, מה זה יישוב קהילתי? יישוב קהילתי זה לא בעיה, זה באנציקלופדיה של הציונות, עמוד כרך ד', עמודים 314 ו-315. מה זה יישוב קהילתי? מה זה יישוב קהילתי? לא, איפה זה? יישוב קהילתי זו צורת התיישבות חדשה, שחלק מהאנשים עובדים ביישוב וחלק מהאנשים עובדים מחוץ ליישוב. כמו בקיבוץ. לא, זה לא כמו בקיבוץ. מסבירה לך שלא. פה כל משפחה מנהלת את החיים הכלכליים שלה באופן עצמאי. זה לא משותף. אבל יש פה דגש על חיי קהילה משותפים, בחיק הטבע, וכיף לכולנו. ובית ספר איפה? אנחנו עובדים במועצה האזורית משגב, יש שם בית ספר שמשמש את כל הילדים. איפה זה? שם. אז אתם לא יכולים להגיע, אז איך אתם מגיעים לשם? זה רחוק קצת. יש לנו הסעות שבבוקר היא מביאה אותנו לבית ספר ואחר כך ובצהריים היא מביאה אותנו. יפה. ויש גם כל מיני פעילויות, חוגים. פעילויות. חוגים שהם למשל אולפנה למוזיקה, שאני לומדת שם. קרלית ופסנתר. קראתי על זה. יש גם חוץ מאולפנה למוזיקה, יש גם כל מיני חוגים, ריקודי עם, חוגי ספורט. ובערבים מה אתם עושים? מפרטים וכל מיני. אני מבין שבית הספר במשגב, ומה יש לעשות פה? יש כאן הרבה פעילויות חברתיות בחגים ובאירועים. יש גם התעמלות לילדים ונשים. חוג לקראטה וריקודי עם. יש כאן חוג כושר למבוגרים ולילדים, וגם פעם בחודשיים חוג סועדים. בכל יום שישי יש משחק כדורגל למבוגרים. יש לנו חדשות בשביל הילדים הצעירים. החל משנת הלימודים הבאה יהיה לנו בית ספר על ההר, והילדים לא יצטרכו לנסוע למשגב. הם גם יוכלו ליהנות מבית כרמים, שבו לומדים על החקלאות העתיקה בארץ ישראל. שכחנו לספר לך, אפילו שנת בר המצווה מלאה פעילויות. אין, מה אתם עושים? עולים לתורה בבית הכנסת. אנחנו למשל הכנו פסיפס עם הסמל של צורית למועדון החדש. וגם טיילנו בחרמון. חפרנו בורות לעצים בט"ו בשבט, עשינו טיול כיף בחיפה, ובו בין היתר עלינו לשידור בגל הבטוח. וכמובן צילמנו את הסרט הזה. היכן עובדים? רוב האנשים עובדים מחוץ ליישוב, כל אחד לפי מקצוע, אך ישנו גם בצורת מספר עסקים. שכנעתם אותי. ומה עם המשך התפתחות היישוב? בשלב ג' בונים, ובשלב ד' עדיין זה תכנון.